ותודה לכל מי שהגיע לכנס המאוד חשוב הזה. היום ימים מתוחים מאוד וקשים בכל ישראל, לכל האוכלוסיות וכל הקבוצות, ובאמת אחד, אני חושבת, מהעקרונות הבסיס שגבעת חביבה מדברים עליהם כל השנים, וגם כל העיקרון של חברה המשותפת, זה איך להתעלם או אפילו לדחוק כמה שיותר לשוליים קבוצות קיצוניות שמאוד מקשות על כולנו המתונים לתפקד, ובממשלה זה גם לא פשוט. אנחנו רואים שיש שרים שמחפשים להציס ושמקשים גם... מה, פה בישראל? תראה, בפוליטיקה, אבל זה מקרין על החברה. שמחפשים להציס, שמחפשים את הרע בכל קבוצה, ושאתה בעצם, אנחנו מכירים אותך כבר קצת, אנחנו רואים אותך בממשלה הזאת כמי שמנסה למתן את הקולות הקיצוניים. איך עושים את זה? איך נפטרים מהקיצוניות? אני חושב שהבסיס והגרעין לחזון של המדינה היהודית שלי, בסדר? ואני יודע שזה מורכב, עצם החזון הזה בכלל, להרבה מאוד אנשים פה בחדר. אבל המדינה היהודית שלי מאמינה בחביב אדם, כל אדם שנברא בצלם. חביב אדם שנברא בצלם, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. ואם אנחנו רואים בני אדם, ואנחנו לא רואים דת, גזע, מין ולאום, ורואים אנשים, היסוד הזה, שהוא נתפס כיסוד הומני, בעיניי היסוד הזה הוא יסוד יהודי, שאם אנחנו באמת רוצים לחתור למדינה יהודית, אנחנו צריכים להבין את הערך ולפעול על פיו של אהבת אדם. כשאנחנו מתחילים את היום העבודה עם ההבנה הזו שכל אדם נברא בצלם, זה מניע אחר כך גם לקבלת ההחלטות ותהליכי קבלת ההחלטות. אוקיי, אבל יושבים איתך בממשלה אנשים שהודיעו מראש שהולך להיות פה סיסה בחברה הערבית שלא קרתה, שקראו לך אפילו במכתבים רשמיים לשלול אזרחות מאנשים על בסיס זה שהם כן החזיקו שלט או לא החזיקו שלט באיזשהו מגרש ספורט. אגב, כאילו, אתה יודע, אנחנו לגמרי פה, אני חושבת, יש הזדהות מוחלטת עם השבת החטופים, זה מסר כללי, אבל לא שוללים אזרחות על כזה דבר, וגם אתה רואה בתור שר פנים, הקריאות האלו לשלול אזרחות מאנשים בגלל דברים שהם אמרו או לא אמרו, מגיעות כשזה מוסלמים, הם לא מגיעות, יש גם חברים יהודים כשהם קיצוניים, אף אחד לא מציע לשלול להם את האזרחות על אמירות שערורותיות. אני רוצה להאמין שלמרות עמדות פופוליסטיות כאלה או אחרות שיש דם, בסוף רוב עם ישראל מחפש, רוב האזרחים במדינת ישראל מחפשים את המאחד, את המסרים הללו שבעצם מאפשרים לנו לחיות כאן יחד, לראות בני אדם. כן, אז ישנם עמדות קיצוניות, וקיצוניים תמיד יהיו. ואני חושב שבסוף, אם אנחנו ניתן משקל יתר ליכולת ולזכות שלנו לחיות כאן יחד, כן, ולגנות טרור. אנחנו בסוף בסוף צריכים להבין שהיום שאנחנו יושבים כאן ומדברים, בשכונת בית חנינה בירושלים, יושבת שלושה משפחה מוסלמית, ערבים ישראלים, מזרח ירושלמים, שהבן שלהם נרצח בכביש 60 בצומת המשטרה הבריטית, כי חשבו שהוא יהודי, אבל הוא נרצח בפיגוע טרור. ופיגוע טרור פגע גם באחות שהייתה איתו, רוקחת שהייתה איתו ברכב, שעובד בהדסה 17 שנה, שהיא ערבייה ישראלית ומוסלמית, וטרור הוא רע. טרור הוא מבקש מוות, ואנחנו יחד, יהודים וערבים כאחד, צריכים לבקש חיים. לבקש חיים, לבקש שוויון, לחתור לשוויון לא רק בדיבורים, במעשים, במעשים אקטיביים. החוויה האישית שלי, כמי שהיה ראש המטה של שר הפנים, דאז אריה דרעי, והייתה פנייה מחברי כנסת שחלקם גם יושבים פה, לפתיחת לשכת רשות אוכלוסין במגזר הערבי. וכן, חלק מגורמי המקצוע ישבו בתו דיון ואמרו, מה, אתם נורמליים לפתוח לשכה של רשות אוכלוסין, דרכונים ותעודות זהות ברשות ערבית? איך זה יעלה על הדעת? מה, זה, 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 זה מסוכן. וישר תמיד האלמנט הביטחוני,
השר דאז דרי פשוט דפק על השולחן ואמר, אני לא מוכן לקבל את זה. הם אזרחים לכל דבר, הם זכאים לשירות, לשירות מיטבי, ולשמחתי הרבה... נפתחה לשכה? נפתחו לשכות. ואיזה עיר? ואום אל-פחם. מנסור אבס גם היה שותף לכמה וכמה. אני באופן אישי עכשיו נתתי הנחיה לפתוח בכפר קרה, בטייבה. ישנם הרבה לשכות, ולא, תתפלו, לא קרתה שום תקלה ביטחונית. כן. יותר מזה, שירות. כולנו שאלה לנו דרכונים, נסענו לשם. נכון. עד שאתה פתרת את בעיית הדרכונים, אנחנו נסענו לכל המקומות. אני מאוד מאוד שמח על זה, כי באמת, אם אנחנו מדברים על שוויון, בסופו של דבר, זה לא רק להפעיל כוח משטרי או שיטורי או צבאי. אוקיי. ריבונות, מה שנקרא, שמדברים עליה, היא גם לתת שירות. כשאתה רוצה להכיל ריבונות, תבוא לאזרח, תגיע אליו לבית, תיתן לו את השירות, תסתכל עליו בגובה עיניים ותראה בן אדם. אז בוא נדבר על לתת שירות ועל הרשויות הערביות, שזה נושא בפני עצמו וחלק גדול אני מניחה מהיומיום שלך. קודם כל היה איזשהו ניסיון בממשלה הזאת לחסום תקציבים, תקציבים שמגיעים כדין, לא שתקציבים מיוחדים, משהו שאזרחים שמשלמים מיסים ומצפים לקבל את התקציבים בחזרה באמצעות הרשות המקומית. ונעשה ניסיון לחסום את זה, אני חושבת שעמדו ברקע גם טענות שחלקן היה להם איזשהו מקור ענייני, במובן של חששו שישימו את היד על הכסף גורמים עבריינים, שאף אחד לא רוצה שהם יטופחו. אתה מצאת איזשהו פתרון, טיפלת בנושא כדי להזרים את הכסף לרשויות הערביות, אבל אנחנו שומעים שהכסף לא עובר, ושעדיין יש בעיה של הזרמת התקציבים לרשויות הערביות. אני באופן אישי אשמח מאוד לדעת באיזה רשות מקומית יש בעיה. אני הבוקר דיברתי עם ראש מועצת זמר. הנייד שלי זמין בצורה לא הגיונית, ממש לא הגיונית. 24-6 לכל 259 ראשי הרשויות. הייתה... 24-6 אמרת? 24-6. ישן שעה בלילה? כל השאר אתה זמין? אני, לא, אני, תרשמו, אם יש לכם מצוקה בביוב. בשעה 3 לפנות בוקר. היו לי הלילה הודעות ב-2 לפנות בוקר של מישהו שנתקע בנתב"ג ורצה לבדוק איך הוא יכול לטפל בצו איסור יציאה מהארץ שלו. אנשים מרגישים בנוח. אגב, אני שמח כי באמת אני רואה את עצמי שליח ציבור. אני לא יכול לפתור את כל הבעיות של כולם, אבל להיות קשוב וזמין זו חובתו של שליח ציבור, זו זכות גדולה. אני אשמח לדעת באופן פרטני, רשות מקומית כן. שנתקלת בבעיה, 200 מיליון השקלים הללו, בסיכום גם עם אגף תקציבים, עברו בשלמותם לטובת אותם רשויות. אנחנו מאוד מאוד רוצים שהם יעשו בהם שימוש, שהם ייתנו שירות טוב יותר לתושבים שלהם. רשות מקומית עצמאית וחזקה היא רשות מקומית מתפקדת, ואנחנו למדנו בקורונה ששלטון מקומי יודע לפעול הרבה יותר מהיר, יעיל משלטון מרכזי, ואנחנו צריכים לעשות הכל כדי שהשלטון המקומי, לרבות הרשויות הערביות, יוכלו לפעול גם מבחינה תקציבית וגם מבחינת צמצום בירוקרטיה, okay. באופן הטוב ביותר שיכול להיות. מנסים להגיד לי משהו, לסיים? לא, מה עם חוק יסוד הלאום, יחסי יהודים ערבים, אלימות, לא הספקתי. זהו? אשאר שאלה אחרונה על חוק יסוד הלאום? לא. לא רוצים שאני אשאל אותך, דווקא רק... כן? הרוב קובע, אנחנו דמוקרטיה. חוק, אין, את רואה? קהל דורש. שאלה על חוק יסוד הלאום, בגלל שאנחנו רואים חיילים, וגם מוסלמים, וגם דרוזים, וגם בדואים בכל הגוונים, וגם קורבנות, ומה שמפריע לחלק מהציבור, ואולי לכל הציבור, זה שבכלל קושרים את נושא השירות הצבאי לזכויות ולחוק יסוד הלאום. איך אנחנו יוצאים מהדבר הזה? אני רוצה לשתף אתכם ככה, במאחורי הקלעים. בזמן חקיקת חוק יסוד הלאום, אני הייתי חבר כנסת, ואחרי שגם טיפלתי בסוגיות החקיקה, באופן טבעי פנה אליי הרב אריה דרעי ואמר לי, תשמע, גם אם יביאו את 10 הדיברות כחוק יסוד, אני הייתי מצביע נגד. הוא מאוד מאוד לא אוהב חוקי יסוד, כי הוא לא יודע מה בית משפט יעשה מהם. ולמרות שהוא אוהב את 10 הדיברות. ולמרות זאת, היה לחץ פוליטי מאוד מאוד מסיבי לחוקק את חוק יסוד הלאום, ולפני שהוא קיבל החלטה, הוא שלח אותי לעיר העתיקה בירושלים, לבית של חכם שלום הכהן, שהיה ראש ישיבת פורת יוסף, ונשיא מועצת חכמי התורה. וישבתי איתו סעיף סעיף, וקיימנו ממש דיון במשפט חוקתי.
על המשמעויות של כל סעיף ומה יכול להיות ממנו. ואחרי שבאמת עברנו על כלל סעיפי הצעת החוק לפני שנחקק, הוא ביקש ממני דבר אחד, וזו הייתה הנחיה שלו: אל תפגעו במעמד השפה הערבית בשום פנים ואופן, תשמרו על מעמד השפה. ויצאתי משם, הרמתי טלפון לחבר כנסת דוקטור יוסף ג'בארין, שהוא היה ממש היסטרי מהמהלך הזה שהיה משנמך את מעמדה של השפה. אמרתי לו, תשמע, זו הנחיית כבוד הרב, אני מעדכן אותך. הוא כל כך שמח על ההבנה הזו. אני חושב שבסוף, אם אנחנו נשכיל באמת לראות בני אדם, זה מתחיל בזה ומסתיים בזה, ולראות בני אדם לפני הכל, ולראות באמת את הצורך ואת התרבות בסוף, התרבות העשירה הזו של אחינו, אזרחי ישראל הערבים, המוסלמים, הדרוזים, הצ'רקסים, לחתור לשוויון. מניתי לאחרונה את הנוצרים, כמובן, בני כל הדתות, הלא אב אחד לכולנו, הלא אל אחד בראנו, מדוע נבגוד איש באחיו לחלל ברית אבותינו, כך אומר הנביא. ואנחנו צריכים בנימה האופטימית הזו לחתור באמת לאותה הבנה שיש לנו אבא אחד ואנשים אחים אנחנו. כבוד השר, המון המון תודה על הדברים האופטימיים. תודה לכם. תודה רבה לכם, תודה רבה.